כי ספירת העומר לפי הפשט דבר חשוב מאוד. הרבה פוסקים דאורייתא, והרמב״ם בראשם, והרבה פוסקים אומרים היא מדרבנן, והרבה פוסקים אומרים גם היא מדרבנן ושכחת תספור כל לילה. אחרים אומרים לא תספור, אם שכחת לא תספור בלילה הבא. העומר הוא סניגוריה על עם ישראל. אתה אומר היום ברוך השם שקדשנו עד ספירת העומר, אם נאמר דרבנן ונאמר דאורייתא, נאמר דרבנן גם כן בכמה שהנהיגו עומר, הקריבו אז עומר, או דאורייתא זה לא קשור. העומר כשהמן בא למרדכי וראה אותו שלמד הלכות עומר, אז זה כבר עורר סניגוריה על עם ישראל. כשאנחנו מקריבים עומר, אנחנו סניגוריה על עם ישראל. איך כתוב? אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפני עומר, בכדי שתתברך לכם כל התבואה כולה. אנחנו מביאים עומר, קומץ עומר, והקדוש ברוך הוא נותן לעולם כולו מיליארדים, אתה יודע מה, אפשר, אפשר לבטות כמה חיטים נותן לנו של הקומץ הזה. השם צריך את הקומץ שלנו, השם צריך את הדבר הזה. אלא כבכו אומר שאני רוצה שתביאו בכלל שאני אברך אתכם, אני אוהב אתכם. בשביל שהמקטרגים לא יקטרגו עליכם, נגידו, הם יביאו עומר. תנסחו מעט מים, כמה מנסחים מים אנחנו בסוכות על המזבח? לא, שני לוגים, נביא לכם גשמי ברכה. מה גשמי ברכה? כל כך גשמים עושים מביא בעולם של הדוג שאנחנו תביאו אולי את ה... את ה... נסוך המים בכדי שאברך לכם את הגשמי, את הגשמי ברכה. ועל כן אנחנו לא שמים לב בתפילה, אנחנו כל יום אומרים את זה, אולי אחרים שמים לב, אני לא יודע, אני אומר על עצמי. כתוב ושים שלום, טובה וברכה וכולי וכולי, בטוב בעיניך לברכנו ולברך את כל עמך ישראל ברוב עוד ושלום. השם טוב לו לברך אותנו, אבל איך לברך אותנו? תגיד אני רוצה ברכה, יתן לך ברכה. השם רוצה לתת לנו גשמים, רוצה לתת לנו תבואה, אז טוב בעיניך לברכנו. איך טוב בעיניך לברכנו? איך? מה נעשה? תביאו מעט מסוך המים, אני אברך אתכם. תביאו מעט חיטים, אני אברך אתכם. ואם זה, אנחנו אומרים את זה בברכה כל יום, אנחנו אומרים ככה במוסף של שלוש רגלים, ועשינו השם אלוקינו ברכת מועדיך בחיים בשמחה ושלום. כאשר רצית ואמרת לברכנו, כן לברכנו שלה. בוא נעשה עולם, אתה אמרת נביא עומר תברך אותנו, נביא מעט מים תברך אותנו, אלינו אנחנו עכשיו לא מים ולא עומר. כאשר רצית ואמרת לברכנו, אמרת תביאו ואני אברך אתכם, כן תברכנו שלה, גם עכשיו תברך אותנו, אנחנו שלמה פרים סבתנו, אנחנו אומרים עומר, אומרים את הדברים האלה כולם.